בואו נרקוד עד אור הבוקר. זה מופע מיוחד במינו, מופע שמוקדש לעולם המחול, ממש מתחילתו, מהריקוד הפרימיטיבי, הקצב, הדופק של הקצב בשבטים האפריקאים. הוא עובר אחר כך ללואי כמובן שהמציא את הבלט, הבלט הקלאסי, עובר יש שם הרבה ריקודי ברוק, ריקודי חצר, ריקודי אופי שהם בעצם ריקודים עממיים מארצות שונות. אנחנו עוברים אחר כך למחול המודרני עם מרתה גרם ועם ביל פורסייט. אנחנו ניגע כמובן במחול של הג'אז, בכל מה שקשור למחולות שנוקשים, כמו סטפס ופלמנקו, ואנחנו באמת ניתן לכל מחול את הכבוד הראוי לו, ולא היינו יכולים לעשות את זה בלי צוות הרקדנים המדהים שלנו, באמת רקדנים אחד-אחד שמגיעים מהבלט הישראלי, מבלט פאנוב, כמובן להקת סבוטאז' שיש להם יכולות להקיף ולהכיל את כל הסגנונות האלה.